Shalom, ani Vanessa, vayom befu delicious, ani rin, konfi batata, im ktitsa yeruka. זה ממש השילוב מהמדבר שלי, המדבר ים תיכוני, עם המדבר ישראלי. מכינים את הרוטב של הבטטה. אנחנו לוקחים מים, דבש, טימין, ואנחנו עושים קונפי במרבת עם קצת שמן זית ושום, צורבים את הבטטה, ואחר כך מוסיפים את הרוטב ליד ליד. עכשיו אנחנו מכינים את הקציצה הירוקה. צריך להכין את הציפוי הירוק. עושים עיגולים עם הקציצות, טובלים בקמח, בחלמון ובציפוי שלנו. ולטגן את זה בשמן עמוק. וזה מוכן שיהיה בתיאבון. פודלישיוס.